Thank you.
I'm going to go to the next one.
הוא נופה שמיים ויוצא את הארץ ומגיע לקרוב את הנמל והשמיים וגורמים רובים הוא אלינו ואין עוד מאוד אחר אין עוד אל כן נקבל את אדוני אלינו נעביר גילולים מן הארץ יקיר וידעו כל יש ותבל תשמע כל השם ולפעמים יקבלו כולם את עול מרקותיך ותמנוח עליהם מהירה לעולם ותגיע מלכות חזק וברוך מתקשר משהו לא סתם לא משהו סידרת פה את זה למעלה? אפשר לדבר איפה זה בעיה אה, באמת? קשה יש לי מייר כסף למעלה
Thank you.